אנחנו ברגעים אלה נכנסנו לראש חודש ניסן, חודש ניסים ונפלאות, חודש שבו מתקיים חג הגאולה, חג שבו עם ישראל יצאו ממצרים מבית עבדים, חג שבו אנחנו יודעים חג הפסח, זה החג שמבדילים בין החמץ למצה, בין הכשר לטמא, בין האסור למותר, ובימים האלה אנחנו נמצאים בימים מאוד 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 קשים, ימים לא פשוטים. אני בא אליכם עכשיו מגבול הצפון, שבבוקר פגשתי את החיילים הקדושים שלנו. בדרך ראינו הרבה הרבה כמויות של רכבים וכלים צבאיים בדרך לגבולות בלי הפסקה. אנחנו ברגעים מאוד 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 קריטיים, מאוד מאוד מתוחים, שמדינת ישראל לא ידעה ולא ראתה ימים קשים כמו אלה שיבואו בימים הקרובים. זה ציטוט רשמי של המנהיגים אימח שימם באיראן. ופה מזהירים אותנו כולם, כולם, אם זה ראשי ערים, ואם זה ראשי ממשלה, ואם זה ראשים בגופים הביטחוניים, כגון ראשי אמן והמוסד והשבק, שאנחנו לקראת ימים מאוד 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 קשים, שאיש לא יודע מה יהיה. ראש העיר של חיפה ביקש מאנשים לחבר טלפונים קוויים. אם יהיה נפילה של סוללרי, לפחות שיהיה אפשר להיות בקשר קווי. ראש עיר אשדוד ביקש מאנשים לצרוך כל מיני מים ומזון, ולהתכונן לימי חשיכה ועלתה. פיקוד העורף, לפני כמה דקות, מפרסם להתכונן לכל מיני מזונות ושתייה שלא יוכלו לקרר אותם. זאת אומרת שהם עמידים בפני חום, כמו חלב עמיד, וכל מיני שתייה שיכולה לשרוד חום או בלי מקרר. זאת אומרת שכל הראשים במדינה מודעים ויודעים שייתכן, ואם זה יתחיל, וזה יתחיל, אף אחד פה לא יודע איך זה ייגמר, אם ייגמר ומתי ייגמר. אנחנו רגעים ספורים, בודדים, לפני מלחמה גדולה. מה שעכשיו ראיתם, שמעתם, ברקים, רעמים, עוד מעט זה יהיה גם בלי גשם. ובזמן הזה מה שהשם רוצה יותר מהכל, יותר מהכל, תחזרו להאמין רק בי, תאמינו רק בכוח שלי, תאמינו בכוח התורה, ורק אם תצילו מישהו ותעזרו לעוד מישהו, גם אתכם אני אציל. שליחי מצווה אינה ניזוקים. תהיו שליחים טובים להוציא אנשים ממצבים קשים. ומבטיח לך הקדוש ברוך הוא, גם במצב הקשה הזה של העולם, ייפול מצדך אלף רובבה ממיניך, אליך, אני אדאג שלא ייגש. ותראה את כולם נופים סביבך באותו מקום, ורק אותך אני אוציא, עם פינצטה. למה? אתה האמנת בי, ולא שכחת מאיפה באת. לא שכחת את הימים הקשים שעברת, ועזרת למי שעובר אותם היום.